מכיוון שניצלתי ונשארתי לפליטה מן הכבשן העשן, נדחק שרי למגירה ושקע כאבן שהופכין להן. אלמלא הייתי נשארת כעוד מוצל וכעד, כי אז לשירי ודאי היה ערך, ובלבבות הוא היה מעורר הד. ילדיי היקרים, מה מאוד הייתי רוצה שתוכלו לפחות להרגיש כי אי פעם הם היו, חיו, קיוו וחלמו שיראו נחת מבניהם ויזכו לראות בנים ובני בנים. מה מאוד הייתי רוצה כי בעיני רוחכם תוכלו לתאר לעצמכם אותן דמויות יקרות אשר עולם הרשע מחה אותן מעל פני האדמה. היינו משפחה בת שמונה נפשות. את החיים שלנו אני רואה כאילו הם בהילה של זוהר, אפופים ויפהפיים, בגלל שזה נלקח מאיתנו באופן טרגי כל כך. השבתות זה היה, רוח הייתה שורה בבית אחרת. אני זוכרת איך היינו נראים, זה היה ממש ככה יפה, נהדר, בהיר, עם רק מעלי על השמלה כאן, ואבא היה מגיע והיה שמח ועליז. היו שרים זמירות, הרבה זמירות, והילדה הקטנה שהייתה חולה הייתה יושבת על הברכיים של אבא, והוא היה מאכיל אותה. והייתה גם כן מאושרת, קורנת מזה. אווירה בבית, כפי שמעתים, זה היה חסידי, בבית היה שמח, כל אחד עם ילדים, כל אחד היה דרכו, זה הלך לגורדוניה, וזאת הלכה לביתר, ואחת לפועל לחלוץ המזרחי, ושומר הדתי, ובני עקיבא. היה מהכל כמעט, ובשבת ובחגים ליד שולחן. ועוד לפני עיניי, ארוחה מכובדת וצנועה. אבא בראש השולחן ואמא בקצה השני. אבא בניצוח זמירות, בחן שלו ובהומור, בהשתתפות של כל הילדים. ממש נוצרה מקהלה. שרנו מרשים וניגונים של חסידים. הוא לימד אותנו. הקול שלו ערב, נעים וכבש את ליבנו. ההתלהבות שלו לשירה הייתה מקסימה. הקסם האישי של אבא, אני לא יכולה לשכוח. אהבתי אותו ללא גבול. ואמא, עם יופי אחר ותכונות אחרות, העיניים שלה שחורות, פנים שחומים, צנועה מאוד ודואגת תמיד. חרוצה, אף פעם לא מצאה זמן בשבילה, עוזרת לאנשים. רצינו להגר לארץ ישראל, להגר, לעלות יותר נכון לומר. אבא עשה מאמצים בכיוון זה, ובשנת 1937 אבא נסע. והניסיונות שם לא עלו יפה. בערך בפברואר 38 חזר לפולין. ואז כמובן כבר פעמי המלחמה נשמעו כבר היטב. פרצה המלחמה, לנו היה סבא שהיה גר בפיוטרקוב. ארבעה ילדים בכל מובן כללי נסעו איתם לפיוטרקוב, עם אבא ואמא. וארבעה ילדים, נדמה לי זה, ארבעה, אני ולובה וגולדה ומוישה, נשארנו בלודג'. באפריל 40 בערך ככה, הוכנסנו לגטו. בהתחלה לא השגנו מגורים, אבל פחדנו להישאר עוד בעיר. אז אנחנו התמקמנו בינתיים אצל סבא וסבתא מצד אבי, וישבנו שם על גבי הרצפה כמה לילות. השגנו חדר גדול, שכנראה אמור היה לשמש חנות, והייתה לו חלון היה לו ענקי, בלי שמשה. והחדר או שהיה באמצע בנייה או שזה היה צריך לשנות אותו, היה ללא רצפה ולא היה מטבח
אז מאחורי הארון כאמור, אז ארגנו איזה, היה לנו איזה פלטה חשמלית, אני חושבת, ושם זה היה פינת הבישול. חלה אבא בדלקת ריאות. ובאותם ימים של אנדרלמוסיה לא היה עזרה, אי אפשר היה להשיג לו, ולא עברו אלא 7 ימים, ואבא נפטר בתוך הדירה הזאת. ושוב, זאת לא מילה, ממש קומתנו הונמכה עד אפר, שלא לדבר על אמא. אמא לא התאוששה מן השבר הזה כל השנים. היו ימים שקטים יותר, ימים צוערים. היו ימים של משלוחים. משלוחים, אז כל אנשי גטו רעדו אז. דוד ולייזר, הם שניהם היו חולים והשתעלו. השתעלו עד מאוד. אז השכנה הטובה שלנו, גברת גולדמן, שגרה בעליית גג, גרה, לקחה את שני הילדים, ובעליית גג יש כזה שיפוע, גומחה כזאת, שהייתה מוסדרת עם ארון. אז היא הכניסה את שני הילדים בגומחה הזאת, והזזנו את הארון בחזרה. והנה הם הגיעו לחצר שלנו גם כן. וזה הצווחה הידועה, אלה ראוס! כולם צריכים להתפקד בחצר, כולם יוצאים לחצר, אנחנו רועדים למטה, מה זה יהיה? האם ימצאו את הילדים? עד שהשתוללו כבר מספיק בדירות, ירדו בחימה שפוחה, לא מצאו אף אחד. אז עלינו למעלה, וממש בידיים רוטטות הזזנו בחזרה את הארון, והם נמצאו בריאים ושלמים, חברים כיסים. וככה עברו החיים בגטו. יותר קשה, פחות קשה, ועוד יותר קשה. והרב הוא הפך לאויב לא פחות קטן מאשר כל מיני האקציות למיניהן. זה היה מצב סטטי, היינו רעבים כל הזמן. אי אפשר היה לצאת לקבל משהו לאכול, מי שהיה לו בבית הרזרבה, מי שהיה לו, היה לו. ומי שלא, אז הוא באמת היה רעב. ההצלה באה מתנועות הנוער. כשאני למשל חשבתי, הצטרפתי לשיעורים אצל המורה, פיידה זליצקה, וישבנו בחדר שהגשם דלף מהתקרה, קערות היו עומדים בשביל לקלוט את הגשם. קר, לא היה לנו לבוש מתאים. ולמדנו תורה, ולמדנו יראת שמיים, ועבדנו על מידות, כל מיני דברים טובים עשינו ביחד. יכולנו לשבת כמו מהופנתות. לא רב, לא שום דבר, הכל נשכח. היה מודעות נוראות מה שהם יימח שמם רוצים לעשות. אני זוכרת את המחשבה. ברוך השם, שאנחנו יכולים ללכת לשיעור, מה לנו לכל הצרות האלה? אין לנו מזה שום קשר. אותו דבר בתנועות נוער פעולה. עונג שבת, שירי ארץ ישראל, לשבת בצוותא עם חברים ולשיר, להתגעגע ביחד, לצחוק ביחד על מה איך נראינו ואיך זה. היו אנשי רוח בגטו. וגם זה, אני מתארת לעצמי שזה גם כן נתן נורא הרבה, ואני יודעת, אני מכירה שיר אחד שהוא שר שמה בתיאטרון. אסהות ונצנחת בויס, פריוק finden der heus in finsternis getrieben in den feld ad shehigano lechisul hageto lo haya lanu musag ma perush chisul hageto veze ayu keile shamru yoter tov latzeit ma shel kam chashvu she sham alokim otam ravoda anachnu amarnu dai lanu haget anachnu rotzim kvar lat lo yachol liot yoter garua me'asher bageto ב-19 לאוגוסט 1944 הוכנסנו לקרונות בתחנת רדוגוש. כשהגענו לאושוויץ, זה ידוע מה שקרה עם כולם, אז מיד אחותי הפנו אותה לצד ימין, נדמה לי זה היה. ואנחנו עוד אפילו לא קלטנו שההפניה לצד אחד פירושה מוות ולצד שני לא, אז אותי הפרידו מהאחים. לא ראיתי אותם יותר.
ואימא עוד הלכה איזה זמן איתי, ואת ינקו שלחו אליה. אחר כך הבנו שבגלל זה שהם הולכים לגז, אז הוא גם כן בקטגוריה הזאת. אבל עד מהירה הייתה עוד סלקציה שהפרידו אותי גם מאימא ומיינקו. לפנות בוקר נרדמתי וחלמתי חלום על ינקוש אחי, האהוב הקטן שהלך לאיבוד. לא ניתן לי את גופך לחסות בסדין, כי אם את מותך לחיות שוב ושוב. היינו באושוויץ, הגענו כבר בערב, עד כמה שאני זכר. היינו צריכים לעבור את כל ההשפלות של... וכל המחזה הזה, כל זה שזה קרה, אז כמו בבת אחת התמוטט משהו בתוכי, כל העולם הידוע התמוטט וקרס. הכניסו אותנו לצריפים, השכיבו אותנו, היינו צריכים לשקף. זה כמו אחד על הישבן של השני. אנחנו היינו בנות המזל שנבחרנו לעבודה, ואחרי הדזינפקציה שעברו איתנו, אז יחיפים הריצו אותנו לרכבת מסע, ונסענו למחנה עבודה בגרמניה. באופן מקרי עמדתי בחמישיית בנות. אז החלטנו שאנחנו רוצים להישאר חמישייה. באמת נשלחנו כולנו ביחד. נשלחנו למיטלשטיין שמה. עם מקוש עבדתי. וגם השאר עבדו, כשעברו הפוסטן הזה, קראו לזה הפוסטן עבר, אז כולם הורידו את המיצה, המיצה הזה בגרמנית כובע. אבל אני לא הורדתי, כי אני עבדתי. אז הוא קרא לי הקצין של האס-אס, קום מעלה הרצומי, אני נגשתי, ורום הסתי די מיצה נכתרים תגנומן. זאת אומרת, מדוע לא הורדת את הכובע שלך? אז אמרתי לה, יחר ביתר, יש. זאת אומרת, אני עובד, אז אני דנקן הכנישתי מיצר אונטרנן. זאת אומרת, אני לא יכול להוריד את הכובע ביחד כשאני עובד. הוא אמר, זו, דנקן סתימית מיר. אתה בא איתי, לך, גש לקיר, ותכרה ברך ליד הקיר. והוא מוציא את האקדח, ושם אותו ליד העורף שלי בראש, והוא כמה פעמים שאל אותי אם יש לי משאלה האחרונה, the lesson wunsch, וכל הזמן אני עניתי לו, אין לי. ידעתי שבן כך לא יעזור, שהוא יירה בי. בסוף, אז הוא אומר, חבל על הכדור האחרון, כדור שאני אתן לך, כי בן כך ובן כך אתה תמות, תתבגר. ולקחו אותנו לברונשוויג, אותי, זאת אומרת, את כל הקבוצה שהייתה בתור בעלי מקצוע לעבוד לברונשוויג שבגרמניה. אחר כך הגיע אחי במקרה למוישה לברונשוויג, וגם גיסי הגיעו, כנראה שהם עוד חיפשו עוד עובדים, והם גם הגיעו אחר כך. באמת המלחמה התקרבה לקיצה, ושמענו את הקולות, אז דיברו על זה מפעל עומד להתחסל, או שמעבירים אותו למקום אחר. כשהוא עברנו למחנה גרפנור, דאגנו נורא שיפרידו בינינו, כי אחת מהחברות, ברונקה, הייתה חולה, והיא הגיעה אחרונה, אבל במקום נפגשנו בחזרה, כי נראה שכבר המקום היה מוקף מהכוחות הברית או הרוסים, אז הם עוד ניסו להריץ אותנו מהמחנה, בכדי לא לתת לנו להשתחרר. והלכנו ברגל יום וחצי, כשנסענו את החבילות של האוסיירינס והכל, ובאמצע התברר שהדרך חסומה, האוסיירינס והאוסיירים, היו גם גברים ששמרו עלינו, הם ברחו, ואנחנו לא ידענו מה לעשות, חזרנו פשוט אל המחנה. אז מכריזים שמפנים את המחנה, הגרמנים, מפנים את המחנה,
ומי שלא רוצה שישאר, אבל שידע שהוא יש הפצצות ובטח יפציצו את את הצריף הזה, הם יעצים אם הוא לא לצאת. אני החלטתי לא לצאת. אמרתי, בין כך אני לא אגיע. ואחרי זמן לא רב, אני שומע רעש של אנשים עם מכסות של סירים גדולים מתופפים, ואחד הולך עם סמרטוט, האמריקאים מתקרבים. אני הייתי כבר חולה מאוד, ולקחו אותי לבית ספר שאפשר יהיה לשכב, והביאו לאורס עם חלב. ואני כנראה, אז הייתה לי עוד הדעה שאסור לאכול את זה, אסור חלב אז לאכול. ואני הייתי היחידי, אפשר להגיד, כמה שאני זכר, בכל אופן לא הרבה שלא רצו לאכול, ואחרים באמת נפלו כמו זבובים אחרי השחרור. ותכף התחלנו לחשוב איך לצאת משם. לקראת פולניה, הביתה, לנסוע, לראות אם מישהו נמצא בחיים. בסוף החלטתי, מוכרחים לנסוע ללודג', לראות אולי מישהו, אולי בכל זאת, מישהו מהמשפחה, מקרובי המשפחה, חזרו. אני עבדתי בבניין הקהילה, מתחת לחלון של המשרד שלי הייתי יוצאת החוצה כל פעם ומסתכלת עם מישהו, אולי מישהו שאני מכירה, אולי מישהו שאני יודעת, אולי מישהו שאני זוכרת, אולי מישהו חזר. שרה החסיקה את החוט הזה שאילו אנשים שבתוך הקיבוץ שהיו לפני מלחמה בתנועה שלא איבדו את הקשר. היא באה לחפש, במקרה, באופן אישי, היא באה לחפש אותי, היא באה לחפש. ולא תקף נהנינו לה, כי היינו בייאוש כזה עמוק, כאילו העולם אין יותר. והיא החזירה אותנו לחיים. התקופה הראשונה של חזרה הייתה נורא אומללה. ראשית כל, אף אחד מאיתנו לא הייתי דה, לא פגשה את אף אחד. לא, עד שפה ושם היה איזה מישהו שפגש, אז כל העיר הסתכלה בקנאה, ברחובות היו מחזות כאלה. התחלתי לטייל כבר בחוץ ברחובות, אני פוגש את מישהו, כל אחד שמח כמובן עם השני, אומר לי, יצחק, אני ראיתי את אחותך. בדרזן, בדרזנשטאט. היא לא יודעת שאתה כאן. לפנות בוקר אחד. אני שומע שדופקים בדלת. הבנתי שזאת היא. החבר ירד לפתוח את הדלת, ובאמת הייתה היא באה. למעשה בהתחלה התחפיתי מתחת השמיכה. לא רציתי לראות אותה. והלכנו שנינו לרחוב, והתחלנו לספור זה איננו זה בא, והיינו משפחה גדולה כזאת. אז רק אנחנו שנינו. ואז באמת קמה שרה שטרן, והיא ארגנה את הקיבוץ של בני עקיבא, הקיבוץ הראשון בלוי. והיא לקחה אותי, ובהשפעתה, מתוך החמישייה, עוד שלוש בנות הצטרפו. אז השרה שטרן פנתה אליי,
שאני אכנס גם כן לקיבוץ. אחרי מלחמה הייתי בדעה אחרת כבר. אז אמרתי, זה לא מתאים לי שאני אכנס לקיבוץ של בני עקיבא. אז היא אמרה לי, אין דבר, יש לך דעה כזאת, אין דבר. תכנס, תהיה ביחד עם אחותך, ויכנס לקיבוץ. היה כמה חדרים בדירה, והיה שם, עשינו קיבוץ, כאילו, ושם בישלו ואכלו והתפללו והכל בחיי משפחה כאילו. יחד עם המחשבה הזאת של יצירת בית מיידי, מיד עלתה המחשבה של חזרה לפעילות הציונית. יצאנו לקראת הגבול הצ'כוסלובקי כיוונים. אז עבר אחד עם תא אחר שבקרון, אז הוא שאל אותנו מאיפה אנחנו. אבל אנחנו, כלפי חוץ, היינו יוונים. יוונים? יש לי כאן מכר יווני, הביא לנו את היוונים. כן. אז ניתמנו, אבל מה נעשה? אז הוא פנה אלינו. ואני עונה לו מתפילה, איזה מהתפילות, מקומפורקן, מן שמיים. בסוף הוא אומר, אני לא מבין אותו, כי נראה הוא מאיזה אזור אחר. אז הודינו לאל שלקחו אותו מאיתנו שם. והגענו לאשפח, זה ליד במברג. קיבלנו באשפח ארמון של גרמני שהיה נאצי. הממשל האמריקאי נתן לנו את הבניין הזה, שאנחנו נוכל לחיות בו. שם פגשנו שרה ויצחק ועוד חברים, אני לא הכרתי אף אחד. עד יצחק זכרתי שעוד יחידי. הוא היה מנהל של הקיבוץ. יצחק היה איש נחמד, לפעמים מצחיק. יצחק, קודם הוא היה בין המבוגרים. אז הוא היה כזה ראש הקן, איך שאומרים. והוא היה איש נהדר, עם הומור. אני הייתי כותבת את העיתון ואת היומן של הקבוצה. זה היו כמו החיות שלי. אחת יותר טובה, אחת פחות טובה, אבל סורצ'ה הייתה מעל כולם. סורצ'ה הייתה האינטליגנטית. שם גם עשינו הצגות, כתבנו יצירות, היו בינינו כל מיני, היו ציירים, היו זמרים. אנחנו דנו לנו במולדת, קום יקום. חזון ישראל. בערבים היו הורים זוגות כאילו מדברים, משוחחים. תנאי מגורים באשבח היו טובים. התחלנו ליישר קצת את העצמות. רוב הזוגות שבינינו התהוו באשבח, ואני חושב שגם על זה יש להגיד תודה לשרה שטרן. הייתה אווירה חברותית, גם רקדנו קצת אפילו. ליל שישי עם זמירות, עם ניגונים חסידיים. ומשם כבר יצאנו ונסענו לכיוון ארץ ישראל. אז נסענו לצרפת, לצרפת ליד מרסיי לחכות לאונייה, ממש על שפת הים, צריפים. גדולים כמו אורוות ועל מיטות ברזנט, זה היה הכל. הציפייה לאונייה שלא באה, היא לא באה 4 חודשים. וכשהיא באה, הים כבר היה סוער. ובאמת כשנכנסנו לאונייה, מיד נבער בחור, והמים התחילו לחדור לאונייה. הגענו לחופי הארץ, ולא נתנו לנו להיכנס. בכאב חד בלב ידענו כי מגרשים אותנו מכאן, מנתקים אותנו, מרחיקים אותנו בכוח מן הסף של הגשמת חלומנו. הסיכוי לחיות חיים אמיתיים ומתוקנים במולדת, דבר שהוא כה מובן מאליו לגבי כל אומות העולם, נדחה שוב. שבועיים היינו בים, ואחר כך שהגענו לקפריסין לא יכולנו להפעיל את המעיים. אבל גם שם היו דברים כאלה שבירידה אחרון אחרון מהאונייה ירד ילד, עם חליל שניגן את התקווה. אז גם החיילים שקודם להגו לנו עם הדידיטי ואיך אנחנו נראים מלוכלכים, מסריחים, אז כולם נעמדו דום. בפריסין היינו גם כן 7 חודשים. אני אומרת, שנתיים כמעט הייתה הנדידה. לא הגיע לנו
אחרי שעברנו את כל זה, את כל המלחמה הזאת, את כל הצרות האלה, הגיע לנו להגיע חופשי, חופשי, חופשי לארץ. הביא אותנו לאטליט. לאטליט היינו, אני כבר לא זוכר כמה זמן, חודש או חודשיים, אני כבר לא זוכר. אמא שלי ואבא שלי, שגרו שם בחור כזה בקרמל, יוזמים, לוקחים מונית, שמים את שלושתנו, את שלושת הילדים שלהם במונית ונוסעים למחנה המעצר באטליט. וכאילו זה קרה היום, אני זוכר את המפגש הזה, לא נתנו לנו להיכנס למחנה, אלא המפגש היה מעבר לגדרות, ככל שאני זוכר. שלושה ילדים נצמדים לגדר טייל, ומעבר לגדר עומדת נערה צעירה, נמוכה, קטנה, שכוחה קצת, ומדברת. כשגעתי ארצה, זה הייתה גם כן אחותי, לפגוש את אחותי, גם כן היה מאוד מאוד מרגש. לי יצחק הייתה כאן אחות, ולי היה כאן דוד, אח אימי, וגם דודה. והם לקחו אותנו. התחלתי, קודם כל, התחלתי ללמוד ליטושי הלאומים בהתחלה. בימים ראשונים לא כל כך התפרנסנו, אחר כך גיהצתי חולצות. ואחר כך תודי סידר לי בספרייה, ספריית השאלה. אני גויסתי גם לצבא כאן, הייתי בצבא. כמה בזמן מלחמת השחרור. בא חבר, שהוא היה כאן, והוא הציע לי לעבוד בצבא, כאזרח כבר. אז הלכתי שם לעבוד. כאן יושבת לידי אשתי, שרה, אני קורא לה שרקה. אני הכרתי את שרקה עוד מהדרך. בקיבוץ בלוד שהיינו. התחתנו במרץ 1949. ואחותו נתנה לנו גם את החדר הקטן שלה, שנוכל לחיות בו בינתיים. ב-51 נולד הבן, והבת נולדה ב-1956. אנחנו נמצאים ליד בית ההורים, רחוב הפלמח 27 בתל אביב. ההורים שלי גרו כאן עוד שנתיים לפני שאני נולדתי, ועד שאימא עברה לדיור המוגן. הייתה אימאלה, עם מסירות כזה, היה כאילו הבית, הילדים, זה היה החיים שלה, למרות שהייתה סופרת ועבדה. אבל אתה לא הרגשת את זה ביום-יום, זה לא שאני הייתי בבית משחקת והיא הייתה כותבת, לא? לכתוב דברים הוא דחף שהיה אצלה בפנים, ואלמלא היה הנושא של השואה, הוא בטח היה יוצא החוצה בדברים אחרים. ועד כמה שאני זוכר, הספר הראשון יצא לאור בהוצאה של יד ושם, שזה היה מאוד מאוד כאילו מכובד, שהנה יד ושם חושבת שצריך להשקיע כסף ולקחת את הדבר הזה ולהוציא אותו לאור בתור ספר. מה שקראתי אולי יותר זה את הספר השני שלה, שהוא יש בו פחות סיפורי זוועה, כי יש פה גם סיפור העלייה שלהם ואת סיפור השיקון. שנים הראשונות בשיקון, את הקהילה המתפתחת פה, את האנשים, אם היה לה עין מאוד רגישה, היא ראתה את כל הדמויות, אז כמו שאתה רואה כל דבר איך הוא נהיה סרט, אצלה כל דבר איך הוא נהיה ספר. אבא לא דיבר כלום עד הרגע שהם חזרו בפעם הראשונה ממשלחת סופרים בפולין, אבל אמא, אני זוכר כאילו מגיל אפס. הפעמים הראשונות שפגשנו את מה שקרה להם בשואה זה היה דרך הספרים, בכלל לא שמעתי אותה מדברת על זה. שיר שכתבה אמא לאבא ליום הולדתו. כשאתה עמדי, את ריחו של אביו מביא לי הרוח, מלטף ומפנק את שערי. קל צעדי, חופשי ומהיר, כשאתה יקירי, כשאתה עמדי. הוי, איזה אושר לאהוב ובאהבה לזכות, להתנגן ולא להיות עוד אני מכל וכול, רק שלך אהובי, רק שלך כל כולי להיות. אבא היה מאוד גאה באמא, מאוד גאה בה. על זה שהיא סופרת, ושיש את רוח כזאת, ולמרות שהוא בכלל לא היה כזה. בקיץ תפשינון וב, בעלי נהרג בתאונת דרכים.
יצחק מה שהוא רצה, הוא היה אומר לי את זה כל הזמן, רק לראות חיוך על הפנים שלה, שיחזור החיוך, שיחזור החיוך. והוא היה מתקשר ורוצה לשמוע ממני שהכל בסדר, שהכל בסדר. והיית אצלה, ומה היא אמרה, ואיך היא מרגישה. והיא בוכה הרבה, והיא מסתדרת, ויש לה סבלנות לילדים. ממש תחקיר. עכשיו, כל פעם שהוא היה מתקשר, הוא היה מסיים את השיחה, זה היה יכול להיות שיחה של חצי שעה. לא דיברנו. אני זוכרת שהייתי בשוק מזה. לא בכלל דמיינתי שיש דבר כזה. אחרי התאונה, בדעת השבת הזאת שהוא היה פצוע בבית חולים, ומי שהיה איתנו זה היה בעיקר הוא וסבתא, גם במיר. ואז בליל שבת, לא יודע, שרו שלום עליכם או משהו כזה, ואז היה איזה רגע כזה שכולם התחילו לבכות. תמר, שהייתה בת 5, אז היא פתאום נסגרת, היא רואה את כולם מתחבקים ובוכים. היא אומרת, למה, מה אתם עושים? ואז מתוך החיבוק, היה כמין חיבוק כזה, סבא מסתובב אליו ואומר, אנחנו עושים הצגה. עכשיו, סתם כזה, זה לא כזה, זה לא איזה שליפה, אבל באותו רגע, מהבכי, כל מי שהיה שם פשוט נשפח מצחוק. זה היה מאוד בולט הניגוד שבהם, כי סבא היה בעל חוש הומור עד קצת מופרעות כזאת, כאילו היה שרות ממש, כאילו בכל דבר הוא היה דוחף צחוקים. הוא היה אומר משהו נורא מצחיק, תמיד בפנים ישרות, והיה לוקח לזמן עד שהיא הייתה קולטת שהוא אמר משהו מצחיק, ולפעמים פתאום היא הייתה מגיבה לזה, כאילו זה בעצמו היה חלק מהצחוקים, והיא הייתה צוחקת על עצמה. והקיבוץ היה מקום שהוא אסף את כולם, כל אחד קיבל את המינימום מה שהוא יכול לקבל. אהבה, משפחה. החבורה הזאת הייתה מורכבת מאנשים שהם רובם היו יוצאי לודג', אבל לא רק. חלקם באו לקיבוץ בלודג' וחלקם פגשו אותם בדרך, בטירה הזאת או באיזשהו מקומות בדרך, והם שמרו על קשר כל השנים האלה בכל מיני צורות. ובהגיע חיילה של יוסי וגילה למצוות, מזדקרת לפנינו המשמעות העמוקה של העבר וההווה, משמעות האומרת לנו שלמרות הכל, ואף על פי כן, עם ישראל חי. חברים של ההורים היו נוכחים בחיים שלנו מהרגע שנולדנו. פורים היינו נפגשים, חנוכה היינו נפגשים, יום עצמאות היינו נפגשים. והם ישבו פה, כל הקשישים, כן, מהבני 75, 80, אני לא זוכר בדיוק, הם שרו כולם כזה, פה בארץ חמדת אבות, הם באמת, פה שהם באו, עלו ארצה והם עברו את השואה, ופה בארץ חמדת אבות, תתגשם לכל התקוות, הם באמת חיו את השיר הזה. היו להם שירים קבועים, הם תמיד היו שירים כשהם היו נפגשים. טומבללה, טומבללה, טומבללייקה, טומבללה, טומבללה, טומבללייקה. גם את אנו בנו ארצה, והיה להם גם מנגינות חסידיות. היה להם... הם ישבו, פטפטו, והיה כיבוד, והם צחקו, כל אחד אמר פתאום איזה נאום או איזה משהו מהזה שלו. משהו מאוד זורם וספונטני, והיה להם מאוד טוב ביחד. היינו קבוצה מאוד מוכרת, וכולם לא הבינו, אנשים זרים, וכולם היו כל כך קרובים. ואבא היה תמיד מסמר הומוריסטי של החבורה. כל מילה הוא הפך לבדיחה, הוא היה איש. שרה אישה מאוד אינטליגנטית ומאוד אישה טובה ואישה פתוחה והייתה חברה טובה, אנחנו עד רגע חלום שיכלה לדבר, דיברנו בטלפון כל הזמן. פנו אליה מיד ושם שתדליק משואה בטקס המרכזי הממלכתי של יד ושם שמתקיים כל שנה ברחבה הגדולה של יד ושם בליל יום השואה. כל החבורה שלה
הרגישה שהנה הנציגה שלהם עולה על הבמה. יעלו המשואה שרה זלבר אורבך, שהוכנסה עם בני משפחתה לגטו והשתתפה בפעילות תנועות הנוער במחתרת. באוגוסט 1944 הובלה לאושוויץ ושרדה יחידה מכל משפחתה. את חוויותיה הקשות בגטו, בגטו לודג', תיעדה בספרים שכתבה. על סורצ'ה נפש עדינה הייתה. רחפתי אותה. גם בליזה לחב אותה מאוד. הוא אמר מכולם. זה אסור לי להגיד. אז, בעומקי התהום, את מותי חייתי פעמים אין ספור, אך זכיתי לקום ולהקים דור. ואני, שבאתי מבקעת העצמות היבשות, ראיתי חיים על האדמה הטובה הזאת. ומה ארצה ומה אבקש עוד? מהם למדתי, מסבא וסבתא, את המושג של כבוד האדם, משמעות של כבוד האדם. היה אסור להגיד משהו על המדינה, משהו רע, על יהודי היה אסור להגיד משהו, לקלל. מדינת ישראל הייתה התחלת דגאולתה. אחרי הגירוש, שאלתי אותה מה דעתה, מה את אומרת? אז היא כמובן, קודם כל היא הייתה מאוד נגד הגירוש, וזה זעזע אותה בצורה, אפשר להגיד, קיצונית. זה הזכיר לה כנראה דברים מעבר, כל מיני גירושים, במיוחד השוטרים עם הבגדים השחורים. ואני אמרה למרות הכל, היא אמרה למדינה, למרות הכל, מתוק מדבש. כל חנוכה, סבא וסבתא הקפידו מאוד מאוד לעשות מפגש משפחתי כזה מאוד מסורתי. ובמפגש היה טקס שעמדנו מול החנוכיה. תמיד הם חיכו להדלקת נרות עד שכולם, כולם, כולם יגיעו. ואז היו פותחים את הסידור שסבתא מצאה אחרי השואה, היא חזרה לבית שלה בגטו, ומצאה את הסידור של אמא שלה שם. היו מברכים ושרים מתוך הסידור הזה. מה גדול הנס, כי אנו השרידים שכבר לאפר נחשבנו, זכינו לתחייה, זכינו לראות בתקומת עמנו במדינת ישראל ולהקים בדור של בנים ונכדים, הנושאים משמותיהם היקרים של אבא ואמא זיכרונם לברכה, וממשיכים את דרכם. יום יום מעלים אנו תפילה והודיה לפני אלוקים על שחנן אותנו בכם, אתם התשובה והניצחון שלנו על פני הצורר הנאצי. הייתי בעצם איש המחשבים של סבתא, כל פעם שאני הייתי מגיע לשם, אז משהו היה פתוח על המחשב. וככה גם אני הייתי קורא. אני מצטער על זה שבחיים שלה לא הבאתי בפני העניין שאני רוצה לקרוא את היומנים שלה, כי כל הזמן מאוד מאוד סקרן אותי מה היא כתבה, מה עובר עליה, ולא הבאתי עניין, כי הרגשתי שזה סקרנות וחטטנות. לכל אחד היא נתנה סט של ספרים והיא כתבה הקדשה. בדפים אלה מקופלים חלק מנבחי נפשי. מתפללת אני שתראה את האור הגנוז בעומקי התהום שעליה אני מספרת, שתשב מן האור הזה חיזוקים ככל שתגדל, שתדע אך שמחה וטוב ותסב נחת לאורך ולכולנו, באהבה רבה, סבתא שרה. לי זכור הסיפורים של הילדות שלה. אני ממש מכירה את הילדות שלה, קראתי את אחרי זה את הספרים והם היו מוכרים לי. היא מספרת לי ממש על כל מיני בובות שהיו לה שנקראו, ועל על האח שלה שהיה קשובה ועל כל מיני דברים כאלו. זה לא היה רק שכאילו היא נזכרה במשהו והיא סיפרה, אני חושבת שהיא ממש בצורה שיטתית העבירה לנו את זה, וממש יש לנו זיכרונות, כאילו הדמויות של האחים שלה, ממש אצלי לפחות, חיות, יש לי ממש את הדמות בראש. השואה קראתי על פעם ראשונה שטסתי מפולין, לפני שטסתי מפולין, ונחשפתי פתאום, זה היה ממש פתאום, קיבלתי שוק ממה שסבתא שלי עברה, כי אני ממש לא ידעתי את זה. והלכתי אליה לבית שלה, לדבר איתה, ואז פעם ראשונה דיברתי על השואה, ואני הייתי, אני זוכרת את השיחה הזאת, הייתי בערך עם פה פעור כל השיחה, כי ממש גיליתי מידע חדש עליה, לא ידעתי על זה כלום. סבתא כל החיים שלה ממש התכתבה עם הקדוש ברוך הוא, התכתבה, היא דיברה איתו, אני חושב שגם היומן, במעט שיצא לי קצת להציץ, היא דיברה עם הקדוש ברוך הוא כל החיים שלה. סבתא שלי הייתה, מבחינתי, המייצג של ניצולי השואה האולטימטיבי, והתחושה הכללית שלי תמיד הייתה של קשר גדול למה שסבתא מייצגת.
איפה היש הפרטי שלי. באין יום שאינני מודה לאלוקים על כל החסדים שעשה עימי כאן בארצנו ובמולדתנו. אין לי מילים כדי לתאר ולהביע מה נתנה לי ומה העניקה לי מדינת ישראל הקטנה הזו. עד כמה שינתה היא את גורלי ועד כמה ישרה היא את גבי. אני חושבת כי היש הפרטי שלי יכול היה לצמוח ולפרוח רק על רקע היש הכללי. ואינני יכולה שלא לחזור ולומר שהוא מעל ומעבר לכל חלומותינו שחלמנו בעבר.